הכליה שתרם אריק סווים, יהודי אמריקני, הצילה את חייו של מושיקו שרון, הילד מושיקו שרון קיבל תרומת כליה מאריק סווים בקנזס סיטי. לפני 3 שנים תרם את הכליה והציל את חייו. משפחת שרון במושב הודיה עדיין בשלב עיכול הנס שקרה להם, ולא ברור להם עדיין אם זוהי המציאות או שמה יד הדמיון שעלתה עליה. לא דמיוני, זה נשמע מפתיע כזה, מה בן אדם יבוא מחוץ לארץ, לבד, על דעת עצמו, ופתאום ירצה לתרום כליה. אני אוהב אותו כי הוא בא להציל חיים של ילד קטן שהוא אפילו לא מכיר. מושיקו נולד עם כליה אחת בלבד, וחייו היו חיי גיהינום. לא הייתי יכול ללכת לבית ספר, הייתי הולך לבית ספר פעמיים בשבוע. הייתי הולך לעשות דיאליזות ושניידר, אז לא נחזור לפעם. הגענו לתקופת החופש הגדול עכשיו, ברוך השם, סוף סוף. מה קורה, מושיקו? זה בכלל לא. מה קורה? אני עוד בהלם מהתגובות, אחי, זה מטורף. כן? מה יש לך? מה זה בדיוק? לייקים, תגובות. כאילו, מה שבפייסבוק, יש 160 שיתופים. למה בדיוק? למה? לפוסט שהעליתי. הכליה החזיקה 10 שנים. הוא היה יכול להחזיק יותר, כי עיקרון כליה היא לא לכל החיים. כליה היא עד 15-20 שנה תקרה, אם אתה מטופל טוב, אם אין לך בעיות של דלקות וכל הדברים האלה. יד ראשונה מרופא במוסך מורשה. בדיוק, באמת, 1 ל-1. כל מילה שלך בסדר, אבל את האמת, הרגשה של להפסיד את זה, זה היה קשה. אני הרגשתי את זה מאוד קשה. כי עוד פעם לחזור לדיאליזה, וכבר מושיקו גדול, וזה גיל של החברות וחברים, ואתה יודע מה, זה גיל 21, זה לא קל. תראה, לפני הכל, אני עברתי השתלת כליה מתורם אלטרואליסטי לפני 10 שנים. אתה ודאי שמעת אולי על הסיפור, מושיקו שרון בא אליי מישהו מקנזס סיטי, הוא לא הכיר, מקנזס סיטי הוא הגיע אליי, מארצות הברית. אני אשמח להיפגש איתך, להראות לך, להזכיר לך, תראה, אני איבדתי את הכליה שהוא תרם לי לפני 0.5 שנה. ואני כבר 0.5 שנה בטיפולי דיאליזה. עכשיו, מאוד היה לי קשה בתקופה האחרונה, והיום העליתי פוסט לפייסבוק שהוא מתחיל להתפרסם, וגם בערוץ 2 יצרו איתי קשר, וזה מתחיל מאוד להתפרסם, וקרוב ל10 אנשים אמרו לי שהם רוצים לתרום. ואני בן אדם מאוד לא אנוכי, ואני אומר שמישהו לא יתאים לי, יש עוד שזקוקים, ואני רוצה לקשר אותם אליך, ושבעזרת השם נציל כמה שיותר אנשים. מה, יש לזה תעופה? כמה כבר אנשים יש לכם פה? עדיין עכשיו אנחנו שולחים לכולם את ההודעות, מבקשים שם מלא, אזור מגורים, סוג דם אם הם יודעים, ומספר טלפון. כדי לדעת הסוג דם, נכון. ואז אני אתן את הכל בבלינסון, אני אתן את השם. עכשיו אתם... שיקו, לא קר לך עם זה המחשב? נרז יעקב, 21. אם אני לא טועה פלוס. היי, כמוני. עדיף לא לרשום את הסוג דם. לרשום מה? ניתאי אברג'ל. תרשום. זה של חברה שלו, זה 2 אנשים. חבר טוב, הוא למד איתי בבית ספר. וגם הם רוצים לתרום? הוא וחברה שלו. מה? רועי רבי, בן 20. 20. נעשה זכר נקבה. תראה איזה גבר, הוא רושם לי, גר בביתר עילית, בעל שם טוב 14/2. שם לי יחד. ביתר עילית, מה זה ביתר עילית? ביתר עילית זה ליד מודיעין, נכון? כן. באזור ירושלים. יש מצב אולי תמצא פה, אני לא יודע מה, מתוך כל האנשים פה שיהיו, אפילו מספיק 3 אנשים, ותמצא להם תורמים אחרים. לתורמים אחרים זה מטורף. תחשוב שלא רוב האנשים, גם לא רוב האנשים שסובלים כמוני, לא כולם יתברכו אחי בביטחון עצמי גבוה ובלבוא ולדרוש ולבקש או להזיז עניינים בכוחות עצמם, אתה מבין? אני ככה מגיל 0, אני זוכר את עצמי תמיד, היו לוקחים אותי בניו יורק, הייתי מדבר באנגלית מול אנשים. דף ראשון מוכן.
רגע. לעשות את הדיאליזות זה מאוד קשה. זה מתיש אותך, אתה יודע, מוציאים את כל אדם מהגוף שלך, מחזירים לך אותו בחזרה, זה הרגשה לא טובה. כבר להיות שם זה כבר... 3 פעמים בשבוע. 3 פעמים בשבוע, 5 שעות, 4 שעות, לשבת ככה מחובר. אומנם היום יש מחשבים ואלה, אבל זה לא... כל הכבוד לחברים שבאים לשבת איתו קצת, לבקר אותו, להיות איתו. זה מחזק קצת, שמה, אבל אני לא יכולה להיות כל היום שם. אני נכנסת לשם, אני חוזרת עם נהיית חצי מטר. אני לא מראה לו את זה. מה? אני מטופל, הייתי מטופל פה. מושיקו. באמת? הוא גדל, וואי, זה מושיקו. אתם זוכרים אותי? יואו. זה הילד מושיקו. רגע, אז מה אתה עושה שוב אצלנו? ההשתלה שלי לא החזיקה 10 שנים. טוב. שלום. היי. מה שלומך? בסדר. בסדר? כן, למה הגעתי? עשיתי מה שאמרת. כן. הבדיקות. והיא אמרה לי, צריך לעבור לפה פשוט. כל מקרה תלך. רגע, מי קורא? וואו, זה מה שרציתי לדבר איתי. אתה רואה את התמונה שלי פה? אני רוצה להכיר אותך, אבל אתה יודע? כן, לא זה. אני אומר לך, הייתי עם פרופסור מור פעם אחת במעלית, הוא לא זיהה אותי. אז הייתי כאילו במעלית כן? ואמרת לו שלום? לא, זה היה כזה במהירות, הייתי בי בטלפון ומיהרתי לצאת. ואני נכנסתי בעצמה עם ילדים, היא בת 26 אם אני לא טועה, היא סיימה את הטופס, לעשות כל 7 בדיקות. אין לך גבר? יש גבר מחיפה, הוא גם בן 28 כמעט, הוא נשוי עם ילד 1 או 2, אני לא זוכר. הוא פשוט, הרופא משפחה דחה לו קצת את האולטרסאונד, כי הוא אמר, אתה לא חולה כרוני, לפחות שבועיים, עד שיקחו אותו לאולטרסאונד. ואני ממש יושב, מסודר, את רואה רשימה של תורמים, ברוך השם יש כבר איזה 3 דפים כאלה מלאים. הקטע שאת יודעת, זה הגילאים קצת מוזרים, הפניות. אני עכשיו פה נגיד עשיתי קצת יותר מסודר, רק אלה ש-A פלוס העדפתי. A יכול גם O. כן, אני יודע, A ו-O. אמרו לי. תקשיב. זה הרשימה? כן. אני כבר מורידה. אני עושה קו ליד מי שאני לא רוצה. אוקיי? בגלל הגילאים. כן, זה אישה הדר, נכון? לא, אני לא רוצה אותו בן 22. לא, בחורה. זה לא. זה גם לא. גם אלת לא, אל תיקח אותם. 3. לא, מה זה, ילדים באים אליך. היא כן, זאתי הכי רצונית. זאתי שסיימה הכל. שהיא ממש מחכה לתשובה, היא כל יום מדברת איתי. זה לא טוב, זה לא טוב. כן, אבל תראה מי לא רוצה כסף. לא. עכשיו תעני לי ברצינות טובה. אתה לא מפחד לפעמים? ממה? מכל המצב הזה? מזה שאולי תמצא תורם כאילו? לא, ממה? סליחה. יש אנשים עושים גם 10 שנים דיאליזות. אין מה לעשות. אני פשוט לא מוכן להמתין בשום תור. אני ישראלי. לא רוצה להמתין בתור. אני אמצא תורם בדרכים שלי. יש מספיק היום מודעות וזה, אפשר לפרסם, למצוא. אולי במקום 7 שנים, במקום כמה שנים לעשות דיאליזות, אני אעשה פחות. כאילו לא משנה מה אתה לא רוצה לחזור לדיאליזות. ברור, אין דרך אחרת. אבל... היה לך פעם איזה חששות נגד, כאילו, ממוות? הזהירו אותי, זה ככה, זה יכול לפגוע. אבל אין מה לעשות. אני אומר, אם לא רוצים למעלה שיקרה לך כלום, אז לא יקרה לך כלום. ברור שצריך להישמר לנפש, אבל... לא שאני פוגע בעצמי בכוונה או משהו. בוא ננצור רגעים. היום יהיה לי ירח, יהיו לי 2 גומות של חן, טיול בחד ופורח,
לוסי עפה על הירדן. היום יהיה לי שמח, יהיה לי ראש טוב אז אולי אקח גיטרה אשיר לך כשלוסי עפה מעליי אי שם בשמי יהלומי כי החיים כל כך יפים. שאלה האחרונה לעשות, ותעני לי הפעם בכנות. בכנות. עד עכשיו הכל היה בכנות. לא, אבל הפעם באמת. מכל הלב. אם אני איזה שתורם למושיקו. איך?